שלום בנות, אני רוצה לאחל לכולכם שתהיו כמו שרה. שרה, כן, שרה אימנו. שרה שהייתה מתחדשת. בת קוף כבת כף. בת כף כבת שבע. כל הזמן מתחדשת. היא לא נשארת זקנה, היא כל הזמן ותסיין רוח, רוח צעירה בקרבה. אחרי בלותי הייתה לי עדנה, היא מתחדשת. ממש אחר כך ממשיך את הדרך משה רבנו, כתוב עליו גם כן, שלא קעתה עינו ולא נס לחו, הוא כל הזמן היה בהתחדשות. וגם עם ישראל ככה. עם ישראל הוא עם שאחרי שהוא היה בגלות וכבר כמעט קלה, הוא מתחדש. מתחדש. ולא רק העם מתחדש, אלא גם כל אחד בעם ישראל מתחדש. אז אני רוצה לאחל לכם, בנות, שכולכם תתחדשו, כל החיים שלכם, שיהיה לכם את הקרם המיוחד של שרה אימנו, שאיתו הייתה תמיד, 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 כמו ילדה בת שבע, צעירה, רעננה, מלאה חיים, מלאה חיות, לא עייפה, כבדה, מלאה עצדות חלילה, שתמיד תהיינה כמו שרה אימנו. חזקו ואמצו.